שלום חברים, היום אנחנו נעשה אנבוקסינג משלוח שהגיע אליי מסין בימי קורונה, נשלח מחברה דיסטיליקס ב-31 למרץ 2020 והגיע אליי תוך 20 יום בערך ב-22 לאפריל 2020. אני חייב להגיד שזה היה משלוח תוספת למה שהם כבר שלחו אליי, ראיתם אנבוקסינג שפורסם בסוף ינואר, המשלוח הגדול עם גוף חימום, יחידת בקרה, כיסויים טרמיים. ראיתם משלוח ענק לחבר שלי, וחבר'ה אלו שכחו להכניס שני פריטים שהזמנתי, אחד זה דיאופטר חיבור שני סול לחבר, והשני עקף, אפשר להגיד ללטת, או לכל צורך גם מינרוסטר שאני הזמנתי לעצמי. כמובן שעל משלוח הזה לא שלמתי שום דבר, דיברתי איתם במשך החודש, תקופה הזאת שקיבלתי את המשלוח אמצע ינואר, סוף ינואר, בדיוק ימים קשים ותקופה קשה לסין, הכל סגור. ממשלת שנחאי לא אישרה לשלוח שום דבר לכל החברות, היה הכל סגור שם. ומתי שזה התאפשר, באמת יצרו איתי קשר, נתנו לי מספר משלוח וזה הגיע. משלוח ישר לפי הטרקינג נאמבר עבר לחברת אקסלוט, אתם רואים. ומשלוח הזה הגיע אליי לשכונה, למקולת, וקיבלתי סמס, תבוא למקולת, עובד משעות כאלו וכאלו, קח את זה. זהו, מאוד פשוט, ודווקא קל, האמת עדיף. אני לא רוצה לעמוד בתורים לדואר. נעשה פתיחה, תדעו שסין התחילה לעבוד, מפעלים התחילו לעבוד, ומשלוחים, במיוחד שמשלחים, נפתח אותו כאן, דרך אגב, אין פה שום דבר, תראו. די כבד. אני אומר שמשלוחים שנשלחים DHL או חברות יקרות מגיעות תוך שבועיים בערך, ובהצלחה כבר אפילו לפני. משלוחים שהם זולים יותר לוקח להם יותר זמן, אבל תאמינו שבסוף הכל אמור להגיע, תלוי בחברה, ודיסטיליקס אני יכול באמת להמליץ עליהם שהם חברה טובה ומכובדת את עצמה ואת הלקוח שלה, אז שווה באמת בכמה שזה יותר לשלם או פחות לשלם, פשוט להגיע אליהם. מאוד נראה. הנה, זה הכל מה שיש. זה נראה כמו דיופטר, וזה נראה כמו כף. בדיוק, אין שם משהו כלום. מה שיש. אני פותח ונראה את זה. וואלה, ומה שקיבלתי, אני עכשיו כרגע בעצמי שכחתי וראיתי, כי דיברתי איתם בדרך המסנג'ר של AliExpress. תראו, כן, זה מכסה לגוף חימום. מה שהם הביאו לחבר שלי היה ממש שרוד. גם זה, אבל לא, במצב יותר טוב כמובן. הוא היה לגמרי לא משהו. אמרתי, תשלחו, אמרו, אין בעיה. הנה קיבלתי אותו, קו שלי, קו נירוסטה, כבד, יש פה משהו לידית, הנה תראו, חוץ מזה, וואלה סבבה לגמרי, יהיה לי עכשיו קו, להוציא דברים מהמיכל, להכניס, יחסית כבד, מאוד נחמד, מתאים ללטת, כל מה שאתם רוצים. וואלה, $11, עוד כמה משלוח לא זוכר, שווה לדעתי, נבדוק אותו בעבודה. ודיאופטר, תראו איזה דיאופטר מסיבי מאוד, ממש חוטי, ברזל, כל פה, טריקלאמפ, שתי סול, הוא לא גבוה, שלי יותר גבוה, תראו, וממש נחמד, כאן יש שם סיליקון, וואלה איכות נפלא, תראו, פה ופה נסגר, שום דבר לא זז, וואלה יפה מאוד, אני חושב שהחבר שלי דווקא אשמח. זהו חברים, חייב להגיד שסין חוזרת טוטוטו, עד שהיוונים שלנו התעוררו, בהחלט ניתן להזמין.
יש לי גם רעיונות, נראה בהמשך. יש לי עוד דברים שעוד לא עשיתי אנבוקסינג עוד לפני קורונה, אז יש לי מה להראות לכם. יאללה, אנשי בירה, תראו, זה אחלה דבר. תודה, תירשמו לראות, משקיע לחיים ביוטיוב, משקיע לחיים בפייסבוק, וכמובן, קבוצה שלנו, הכנת אלכוהול ביתי, אלכוהול ישראלי, בפייסבוק. יאללה, ביי ביי.